פינוי נגיש לאנשים עם מוגבלויות ולאוכלוסייה המבוגרת בזמן חירום. מדריך לצוותי חירום והצלה. אנשים עם מוגבלות מהווים כ-18% מהאוכלוסייה בישראל. ישנם אנשים עם מוגבלויות נראות ועם מוגבלויות בלתי נראות. ישנם אנשים עם מוגבלויות פיזיות, מוגבלויות בראייה, מוגבלויות בשמיעה, מוגבלויות נפשיות, מוגבלויות קוגניטיביות ומוגבלויות בתקשורת. בזמן חירום, כמו מלחמה, אסון טבע או שריפה, אנשים רבים נאלצים לעזוב את בתיהם. לפני שמפנים אנשים עם מוגבלויות ומבוגרים מבתיהם בזמן חירום, צרו קשר איתם ואיספו מהם מידע חשוב, על מנת להבטיח פינוי נגיש ובטוח. בקשו פרטים, כגון שמות, מספרי טלפון, כתובת מגורים. מהי הדרך הנוחה ביותר עבורם לפינוי, ואיזה ציוד הם יצטרכו לקחת איתם. בדקו מידע רפואי וצרכי נגישות עבורם במקום אליו הם מתפנים. ודאו כי מסלול הפינוי תואם את הצרכים של האדם עם המוגבלות. ידעו את הצוותים במקום היעד על האנשים שיגיעו וצרכי הנגישות שלהם. לפני שעוזבים למקום הפינוי, ודאו כי יש ברשותכם את כל הציוד הנדרש לקיום פינוי נגיש. הציוד הנדרש עבור פינוי נגיש יכול לכלול כיסא לפינוי נגיש, ריתמה לפינוי נגיש, לוח מחיק וטוש מחיק, אלונקה מתקפלת, קסדת בטיחות, ערכת עזרה ראשונה ומיכל חמצן. הסבירו לאדם עם המוגבלות את כל שלבי הפינוי לאט ובסבלנות, ובדקו מהי צורת הפינוי הטובה ביותר עבורם. ודאו שהאדם לוקח את כל הציוד האישי והרפואי הנדרש לו, על מנת לנסוע ולהתמקם במקום בטוח. פנו את האנשים בצורה הבטוחה, המכבדת והנגישה ביותר ככל הניתן. כאשר מפנים אדם עם מוגבלות פיזית, השתמשו בציוד הפינוי בצורה זהירה ומכבדת. כאשר מפנים אדם עם מוגבלות בשמיעה או דיבור, תקשרו עמם באמצעות כתיבה או שפת הסימנים. כאשר מפנים אדם עם מוגבלות בראייה, שאלו איך ללוות אותם, ותארו עבורם את הסביבה. כאשר מגיעים אל מקום הפינוי, ספקו לצוותים שם את כל המידע על צרכי הנגישות של האנשים עם המוגבלות. שמרו עותק עם מידע על כל אדם שאתם מפנים, למקרה שיהיה צורך בכך על מנת לסייע בהחזרתם אל ביתם. יישארו בקשר עם אנשים אשר בוחרים לא להתפנות ואשר חייבים להישאר בביתם. המשיכו לסייע להם באמצעות אספקת עזרה, מזון, מצרכים ותרופות באופן נגיש. חשוב להתחשב בנושא הנגישות לאנשים עם מוגבלות ומבוגרים בזמן חירום, על מנת שאף אחד לא יישאר מאחור. בהצלחה!